הקיאה את התנועה הציונית שהשתלטה על אדמות פלסטין, והיא אף חותרת במגמה לחמוס את מסגד אל-אקצא מידי המוסלמים. התנועה הציונית כבר נלחמת נגד העם היהודי כ-150 שנה, החל באירופה תחת שמות שונות, אך כולם ממותה תנועה בחילופי שמות. נאמר פעולותיהם הם בניגוד לדעת התורה והדת היהודית, והם עושים ככל העולה על רוחם בכל פלסטין ובאל-קודס. Pack die Schilden. עם התנועה הציונית המזרחי הם אף אלה שעולים להר הבית ולמסגד אל-אקצא, שהדבר הוא איסור חמור לנו כיהודים מאמינים. מעשים אלו הינם פשע חסר תקדים, עוול וחמאס. אף מצד האנושות ושוב אף מצד הדת היהודית מוקעים פושעים אלו, ובכללם כל פלגי הציונות. אנו לא מכירים בציונים כיהודים, והציונים אינם מייצגים את העם היהודי. היהודים האותנטיים בפלסטין